יושבים ושומעים אזעקות ופיצוצים, מקווים שלא יהיו נפגעים. מצלצלים כל הקרובים, בודקים שאנחנו לא ניזוקים. אלוהים בהנה, כי צריכים הגנה. אם לא ממך, ממי היא תבוא? אלוהים, מה עכשיו? המציאות היא רעה, ולא יודעים מה עתיד לקרות. אני יושב בסתר עליון, אומר לאדוני מחסי ומצודתי, ולא ארע מפחד לילה. לחץ יעוף יומם, לא אפחד. אלוהים, כי צריכים הגנה. אם לא ממך, ממי היא תבוא? אלוהים, מה עכשיו? המציאות היא רעה, ולא יודעים מה עתיד לקרות. שמור על ילדינו, הביא אותנו לשלום. ענה לתפילותינו, שמור על ילדינו, הביא אותנו לשלום. אלוהים, כי צריכים הגנה. אם לא ממך, ממי היא תבוא? אלוהים, מה עכשיו? המציאות היא רעה, ולא יודעים מה עתיד לקרות. אלוהים,